מסמנת את הטבלה שלי, מסמנת את הנתונים שלי, לא טבלה כזו גדולה. הולכת ללשונית. הוספה. הוספה. זוכרים הוספה, תרשימים, עמודות, עוגות וכולי? אני עוברת לטבלת פיבוט. שיעור ראשון. טבלת פיבוט. בטבלת פיבוט הוא מבקש ממני בעברית טבלת ציר. הוא שואל אותי איפה הטווח שלי, איפה הטווח נתונים שלי. הכל מסומן ואני מקליקה קליק אחד לאישור, מקבלת נתונים בגיליון חדש. הנתונים שלי בגיליון החדש מסודרים לפי שדות. שימו לב, אלה השדות שלי, נכון? אין לי הרבה, יש לי שם, מיקום ועלות. זוכרים את מרדכי? נסע, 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 וכמה עלה לו כל המלדיבים, אלה, טורקיה וכו'. יש לי עכשיו 4 חלונות קטנטנים. יש לי חלון עמודות, זוכרים? עמודות. יש לי חלון שורות, מסננים וערכים. כן, אלה השדות שיש לי בטבלה. זאת אומרת, סך הכל, כאן אני עובדת עם טבלה, עם סך הכל שלוש שדות. ועכשיו אני יכולה לסדר את השדות שלי בתוך 4 חלונות הקטנים האלה, ואני כל פעם רואה טבלה אחרת. אם אני לוקחת את השם, אני יכולה לבקש שכל השמות יופיעו בטבלה מסודרים לפי עמודות. יש? אני יכולה לקחת את השם ולהעביר אותו לשורות? רגע, אבל מה זה? זה בשליפה? שליפה? מה זה החץ הזה? איזה? לא, הפוך, בקובץ שנוצר, תוויות. רשימה נפתחת. רשימה נפתחת של מה אני רוצה לבחור, סינון, מיון, יש לי כאן הכל. אני יכולה להגיד לא, אני רוצה לראות לא את בחר הכל, אני רוצה לראות רק את אורלי. בסדר, רשימה נפתחת, סינון. אבל איפה הוא נותן את הרשימה נפתחת? רגע. כאן לקחתי את השם והחלטתי באיזה שדה אני שמה אותו. לדוגמה, באיזה חלון, איזה אזור, של השורות, ככה זה נראה, זה יופיע בשורות, או של העמודות, ואז ככה זה נראה, וזה יופיע בתור עמודות. אתם זוכרים את הקובץ המקורי? כן. עכשיו, אני לוקחת את המיקום, ואני יכולה לסדר את המיקום בתוך ערכים. סליחה רגע, אצלי למשל זה לא מופיע את השם מיקום העלות. רגע, אז שנייה, אולי לא סימן. כאן, מה הוא מראה לי בערכים? כמה פעמים מופיע ערך בתוך השדה לפי שם. אני יכולה לקחת את הערכים ולהגיד, אני רוצה לראות את זה עכשיו במסננים. זאת אומרת, אני אבחר מקום, ואז אני אראה מי נסע אליו. איך אומר סכום כולל? סכום כולל אצלי, יש לי עלות, אני יכולה לשים את העלות בערכים, ואז ייווסף לי עוד שדה לטבלה שלי. לא, כי זה סכום וסכום כולל. אם אני אוסיף כאן מישהו אחר, לא את אומן, אני אשים פה את הכל, אז אני אראה שהסכום של העלות, אורלי 900, הרי לה 54,000, הדס 40 וכו', וזה הסכום הכולל, כשזה בהכל. המשחק שלי כאן, והתוצאה שאני מקבלת, תמיד מפתיע. כי אני יכולה לקחת את שם, לשים בשורות, ואז אני רואה נתונים בצורה מסוימת, שיכולים פתאום לתת לי איזשהו רעיון אחר. אני לא יכולה לקחת את הערכים ולשים אותם בתוך עמודות. ואז אני אראה מי נמצא איפה. אני יכולה לקחת את המיקום ולשים בעמודות. את המיקום בערכים. וכל... הוא עושה לך חיסכון. בכל מה שעשית קודם, עם הסיכום ביניים והמיון, לדוגמה, בסיכום ביניים רצית לראות את השם, נכון? רצית לראות את השם? לא, את פשוט משחקת עם השדות. את המינון והסיכום ביניים? לא. נגיד, אם אני אשים את השם בשורות ואת העלות, אוקיי, בעמודות, את יכולה לראות מי נסע לאן, באיזה עלות וכמה פעמים. בלי סיכום ביניים ולהסיר ולהוסיף ולראות. יכולה להסיר מה שאני רוצה. אני אשים את השמות בשורות, אוקיי, את העלות בשורות,
ואז אני רואה כאן ברמת התצוגה, לדוגמה, מי נסע לאן וכמה.